לומברד סטריט. עדי, מה את אומרת? מפותל? כן? אבא, עוד הולכים. מה? עוד הולכים. לאן הולכים? אבא, עוד הולכים. וואו, תראי. הולכים, אבא. אין לנו מזל עם המזג אוויר כל כך, נכון? אבא עולים. כולם מוכנים? תראו את עומרי. מנבון! חשוב לתת, לימור אומרת שהיא לא עוברת את הגולדן ברייד מראש. תגידי למצלמה שאת לא עוברת את הגולדן ברייד. כמה אופניים יש פה? יואו, יואו! לימי, עוברים את הגולדן גייט? אין מצב שעוברים את הגולדן גייט. אוקיי, כספי סיני מוכנים? דניאל, מוכנים? מאיה מוכנה? המסע לסוסליטו מתחיל, זה הגולדן גייט. זה סוסליטו, איפשהו יש פרי שם. וזה לא יקרה. ודידי מאחורה פה. דידי, תגידי שלום. אנחנו פה מתכוננים לעלייה לגולדן גייט עם אופניים. מאיה מתכוננת. מאיה מתכוננת לסטאנט. היא לא נהנית מהנוף, לא משום דבר, היא פשוט נהנית מהשלוליות. אתם חושבים זה כיף? ושימו לב מי מגיעה עכשיו. אני לא רואה מי זאת, אבל... בואי! דניאל! רגע! היי! צד השני! דניאל, תבזבז את האנרגיה לכיוונים הנכונים. מה אתם אומרות על כל המגדלים האלה פה? מאיה? את בונה אחד משלך? ומה עם הדידי? עתידי. גם בונה אחד? What about Cinderella? That she sort of was. אוקיי, אנחנו הולכים לצלוח את הגולדן גייט. מוכנה? עדי, מוכנה? דניאל, מוכנה? דניאל! סוסליטו? עדי, עלינו על הפרי. תגידי ביי סוסליטו. ביי סוסליטו. תראי לי עדי. תגידי ביי סוסליטו.
עוד פעם. ריקוד המיני וויץ של עדי. עדי, תראי לנו את ריקוד המיני וויץ. ריקוד המיני וויץ של עדי. ביי. 13. כן. מאיה מצאה עלייה והחליטה שזה יהיה ממש כיף לרוץ עליה. מאיה, מה את עושה לה? תסבירי לכולם מה את עושה לה. עזוב. דניאלי. דניאלי, בואי תראי לי את הג'וניור ריינג'ר. רוצה להגיד משהו? מאיה, עזבי אותה. לא, עזוב, אתה לפני שאני צועקת עליך, עזוב, עדידי ממש טובה היום. אוקיי. טוב. ביי. ביי. טוב. 4, 5. יפה. תראי לי מאיה. קיבלתי את הבמבי. תראי לי. וואו. יאללה, בואו, נראה לי הם יוצאים שנראה. עדי, תגידי ביי פרפר. תגידי ביי לפרפר. ביי פרפר. עדי, את לא רוצה לשבת? מה? לא רוצה לשבת? לא? רוצה לשבת? את רוקדת? תרקדי. מה? מי יושבת על הגורילה? מה יושבת על הגורילה? עדי? מי יושב על הגורילה? מאיה. למה? מאיה. איך היא גם לשבת?